פרק ד'. והחזיקו שבע נשים באיש אחד ביום ההוא למור, לחמנו נוכל וסמלתנו נלבש, רק ייקרא שמך עלינו, אסוף חרפתנו. ביום ההוא יהיה צמח אדוני לצבי ולכבוד, ופרי הארץ לגאון ולתפארת לפלטת ישראל. והיה הנשאר בציון והנותר בירושלים, קדוש יאמר לו כל הכתוב לחיים בירושלים. אם רחץ אדוני את צועת בנות ציון, ואת דמי ירושלים ידיח מקרבה, ברוח משפט וברוח בער. וברא אדוני על כל מכון הר ציון, ועל מקראיה ענן יומם ועשן, ונוגה האש להבה לילה, כי על כל כבוד חופה. וסוכה תהיה לצל יומם מחורב, ולמחסה ולמסתור, מזרם וממטר.